ברוכים הבאים לפודקאסט של עמרי כספי. היום אני מאחת הנשים המשפיעות בישראל, נבחרה על ידי מגזין פורבס לאישה המשפיעה בישראל, פוליטיקאית ישראלית, שרת המשפטים לשעבר, איילת שקד, תודה. שלום. כיף לארח אותך. כיף להיות פה. אם הייתי צריכה להגדיר את עצמך, איך היית מגדירה את עצמך? להגדיר את עצמי. פוליטיקאית, ימנית, שמרנית, אבל גם ליברלית. במובן מסוים אני ככה הובלתי קו מאוד מבוסס אידיאולוגית של המחנה השמרני בכנסת, אבל בהרבה מבונים אני רואה את עצמי גם כליברלית בכל מה שקשור לחירויות של האדם הפרטי, של האזרח, ואני מעריכה שעוד נדבר על זה. אימא, אני תמיד בראש ובראשונה גם אימא וגם אזרחית שמאוד אוהבת את המדינה שלי. אז יש את מנעד הערכים שאתה מקבל בבית, בתור כל בן אדם בבית שלו, ההורים משפיעים עליו בצורה כזו אחרי, בטח על האחים והתרבות. האם יש איזה מישהו שהשפיע עלייך אידיאולוגית? בכל זאת גדלת בסביבה יחסית חילונית תל אביבית, שלאו דווקא תואמת לאידיאולוגיה שאת מאמינה בה היום. נכון, אני גדלתי בצפון תל אביב, למדתי בעירוני ד' בשכונת בבלי, ובאמת רוב הסביבה שלי הייתה סביבה של השמאל. הבית שלי לא היה מאוד פוליטי, לא ממש, אבל את הערכים שלי בהחלט ינקתי מהוריי. אבי היה ככה ימני בדעותיו, אמי פחות, אבל הייתה מורה לתנך, וכל הנושא הזה הערכי, השורשי, המסורתי, היה מאוד מאוד מוטבע אצלי בבית. אז אני בהחלט חושבת שמההורים מקבלים המון. אמא שלי בזכותה, אני חושבת, אני נחשבת רחבת אופקים, היא תמיד השקיעה בי בספרים, בהופעות, ממש, כאילו השקיעה בי המון, הייתה נותנת לי כל שבוע ספר אחר, קחי תקרי, ממש, כל שבוע, ואני כמו ילדה טובה הייתי קוראת. היום קצת יותר קשה, כי יש תחרות עם המסכים והכל, אבל אז זה היה יותר פשוט. אז בהחלט אני חושבת שההורים מאוד מאוד משפיעים על הסביבה, על הסביבה הערכית של של הילדים, ואתה יודע, היום הרבה פעמים ההורים מצפים שהילדים יקבלו הכל ממערכת החינוך. אני חושבת שבסוף את סט הערכים של הילד, הילדים יונקים את זה בעיקר מהבית, גם ממערכת החינוך, וזה חשוב, אבל בעיקר מהבית. אני מסכים לחלוטין, זו נקודה ש אני חושב שלא מספיק מדברים עליה, והיא נקודה שחשובה לשיח, אני חושב. כי איפה עובר הגבול ומי הוא המחנך? כי אם אני מסתכל על משרד החינוך וההגדרה שלו לפי המדינית שלו, שאחראי על החינוך ועל הערכים והתרבות של הילד, זה משרד החינוך. שזה באיזשהו מקום אבסורדי בעיניי, כי בסופו של דבר הערכים והדברים שחשוב לי שהילד שלי ילמד, אני חושב שזה צריך להגיע, או הבת שלי, להגיע מהבית. וזה יכול ברגע שיש איזושהי השפעה מדינית על ערכים ותרבות, אני חושב שזה יכול להתפרס להרבה מקומות שלאו דווקא תמיד מסכים איתם. אני חושב שמדובר על זה גם העניינים של הפרדה דת ומדינה. כי בסופו של דבר, מתמטיקה אין ערכים. מתמטיקה זה מתמטיקה, אתה לומד 2 ועוד 2 זה 4 ושם זה נגמר. השאלה היא, אם כן, אז איפה עובר הגבול מהבחינה הזאת של ערכי המדינה לתלמידים במדינת ישראל? תראה, אנחנו חיים במדינה יהודית, מדינה יהודית ודמוקרטית. ובוודאי, בכל החינוך הממלכתי, ממלכתי דתי, ממלכתי חרדי, ואני תשמחה שזה היה גם בחינוך החרדי המוכר שאינו רשמי, אני כן חושבת שבסופו של דבר מערכת החינוך צריכה לחנך גם למורשת ולמסורת, כל קמפיין ההדתה הזה שהיה בשנים האחרונות בעיניי מומצא. דרך אגב, כשאני הייתי בבית ספר, קיבלנו הרבה יותר ערכים ומסורת. אני לא קוראת לזה דת, אבל מסורת, מאשר מקבלים היום. הילדים שלי לומדים בבית ספר ממלכתי רגיל. שאלתי אותם השנה, אני שואלת את זה כל שנה, שאלתי אותם, תגידו, ציינו אצלכם בבית ספר את יום ירושלים? כלום, כאילו לא קיים. אז זה בעיניי קצה שהלכנו אליו, במיוחד כנראה בריכוזים כאלה חילונים, כמו תל אביב, הלכנו רחוק מדי. פעם, יום ירושלים זה בסיסי, זה יום שיצוין במערכת החינוך. בעלי שהוא קיבוצניק, הוא היה הולך עם אבא שלו, שאבא שלו צנחן, את צעדת ירושלים, קיבוצניק. היום איזה, מי עושה דבר כזה? אז אני חושבת שמערכת החינוך היום חסרה בערכים של מורשת וגם יהדות, זה לא מילה גסה. אני בהחלט חושבת שמגיע לנו שיהיה יותר מזה במערכת החינוך, אבל בסופו של דבר, בראש ובראשונה, זה עניין של ההורים. אז איפה עובר הגבול? כי אם אני אקח את הצד השני של הוויכוח, אז הוא יגיד שיש ערכים מסוימים שחשוב
לי כהורה ללמד את ילדיי, ואני לא חושב שהמדינה צריכה להיכנס. למשל, יהדות מצד אחד, מצד שני, אני רוצה ללמד את הילד על תורת היחסות ועל עצם היותו של האדם שהוא הגיע מהקוף, למשל. שבעצם אני כהורה, למשל, כדוגמה, לאו דווקא אני ספציפית, פחות הייתי רוצה שילדיי ילמדו שהבן אדם בשיעורי ביולוגיה, שהאדם הגיע מהקוף, והייתי רוצה שיהיה את ההפרדה הזאת בין הערכים שכן. כי אם המדינה נכנסת לאיזשהו מקום של ערכים, זה יכול בסופו של דבר גם, בוא נגיד, עוד 25 שנה, יהיה פה איזשהו שינוי פוליטי כזה או אחר, ואז כאילו ערכים אחרים ייתנו לילדינו במערכת החינוך. לא, זה לא סותר. דרך אגב, מה שאני אמרתי לך, שבתקופת שלטון מפאי, כן, נכון, ב-50 שנה הראשונות נכון. של המדינה, למדו הרבה יותר יהדות, באמת. בתקופות האלה, התנ"ך היה בן בית בכל שיעור. היום, אתה יודע, אם באיזה ספר מזכירים, באיזשהו ספר שהוא לא תנ"ך, מזכירים דברים שקשורים לסיפורי התנ״ך, אז יש כאלה שצועקים. אז דווקא אני אומרת לך שבעבר למדו יותר. שוב אני אומרת, אנחנו מדינה יהודית, ובהחלט צריך, זה צריך לבוא לידי ביטוי גם במערכת החינוך. זה לא סותר כמובן, שכל מה שקשור למדע ולתחומים אחרים אפשר ללמד, כן? אבל אני ממש חושבת שהיום מערכת החינוך זה חסר. אני אמרתי לחברים שלי, שאם אני מאוד רציתי לקבל את תיק החינוך, אם הייתי שרת חינוך, הייתי מכניסה תושבה לחינוך הממלכתי. אני זוכרת שאצלי בבית, זה היה אירוע שאח שלי עוד למד תושבה, תורה שבעל פה, ואני כבר לא, אצלי כבר קיצצו. ומי זכרונה לברכה הייתה מורה לתנך, וזה היה אירוע. עכשיו, אנחנו לא בית דתי, אבל למה שאני לא אכיר את זה? היום אף אחד בחינוך הממלכתי לא מכיר, לא יודע מה זה תושבה, לא יודעים איך נראה דף גמרא. אני חושב שהערכים האלה של משפחה, אני יכול להעיד על עצמי, אני גרתי בארצות הברית 10 שנים, דיברנו על זה לתפק גם קודם, והמשפחתיות ולהיות רחוק ממשפחה זה היה משהו שמאוד חסר לנו, לי ולאשתי, והיום ברוך השם חזרנו ארצה, אז אנחנו יוצא לנו יותר לבלות עם המשפחה. ואתה בחרת לחנך את הילדים שלך כאן? 100%. האמת שהילדות שלי פה פורחות בצורה שלא האמנתי כמה. אני חושב שעצם העובדה של האווירה הישראלית והאהבה הישראלית והמשפחה, וכן, הערכים האלה של יהדות הם דברים שמאוד חשובים לנו. ואחד הערכים האלה של משפחה שאנחנו, לפחות אצלי בבית, והיום עם קצת יותר ניסיון בחיים שעברתי גם דברים, גם בארצות הברית, גם פה בארץ, זה שהערך המשפחה הוא זה מבחינתי ערך מאוד מאוד חשוב. אני חושב שזה בריא לזוגיות ולחיים בריאים של מדינה, בין אם זה התנהגותית, בריאות נפשית, הצלחה עסקית וכן הלאה. והייתי רוצה להגביל את זה טיפה לפוליטיקה, כי משום מה יש איזושהי הפרדה כזאת בין הערכים שאנחנו מצפים מהפוליטיקאים שלנו, ולפעמים הערכים שהם מבטאים את עצמם, לפחות בתוך ההוואי הזה של הפוליטיקה, לאו דווקא בישראל, אני חושב שזה בכל העולם, של הערך הזה של נאמנות. אני חושב שאחד הבסיס של המשפחה, זה בסופו של דבר נבנה על נאמנות. אני חושב שנגיד אם יהיה לי איזה חבר, והוא אפילו חבר או סתם מכר מישהו שאני אכיר שהוא נגיד בגד באשתו, מבחינתי הוא לעולם לא יכול להיות חבר טוב שלי יותר. כאילו, הוא בגד אגב, אישה או גבר, זה לא משנה, בערך הזה של המקודש הזה, של הזוגיות ושל ההליכה ביחד באש ובמים. ומה קורה? כי הפוליטיקה בעצם היא צריכה, בטח נבחרי הציבור שלנו צריכים לאפיין אחורה ולהראות ערכים שאנחנו רוצים שנראה בה. אתם עומדים בטלוויזיה המון, אתם מדברים בערוצי תקשורת. יש בכלל את העניין הזה של ערכים ונאמנות, האם זה משהו שבכלל כן אפשר לשאוף אליו מבחינת פוליטיקה? בואו נדבר רגע על יושר ונאמנות בפוליטיקה. מה שקרה במערכת הבחירות האחרונה, זה מי שבגד בסט הערכים שלו ובציבור הבוחרים שלו, קיבל תפקיד. זה מה שקרה, מי שנשאר, לא, זה קצת מחלי, לא כולם, אבל לא ברור. הרבה מאוד מאלו שבגדו בקהל הבוחרים שלהם, ובמה שהם אמרו שהם עשו בבחירות, בסופו של דבר קיבלו תפקיד בממשלה. אנחנו, דוגמה, בחרנו לא להיכנס לממשלה, ובטח להישאר נאמנים למה שהצהרנו קודם. יכלנו לקבל בשלב מסוים תפקידים מאוד בכירים מכחול לבן, ולא עשינו את זה, כי הצהרנו שאנחנו נלך עם ראש הממשלה, ויש פוליטיקאים אחרים שבאמת עשו בדיוק הפוך ממה שהם הצהירו לציבור הבוחרים שלהם, וקיבלו תפקידים. אני חושבת שפוליטיקאי כן צריך לייצג ערכים ועמדות ברורות,
צריך לדעת שפוליטיקה זה עניין מלוכלך, זה תמיד היה ככה, כן? זה לא רק היום, זה מאז ומתמיד. פוליטיקה זה מקום עם הרבה אגו, עם הרבה כוח, גם עם בגידות כאלה ואחרות, אנחנו רואים את זה כל הזמן, גם בגידות של פוליטיקאים בשותפים שלהם, וגם של פוליטיקאים בציבור הבוחרים שלהם. אני מקווה שציבור הבוחרים לדווח ארוך יעריך פוליטיקאים ישרים, ושעומדים על דעתם ומקיימים את מילתם כלפי ציבור הבוחרים שלהם. מה שאנשים עושים בחיים הפרטיים שלהם, אני לא בעד להיכנס, אני חושבת ש... צריך להשאיר את החיים הפרטיים של פוליטיקאים מחוץ למגרש, ואני גם לא משטרת מוסר, אתה יודע. אני מייצגת את הערכים שאני מייצגת, ואני לא מסתכלת ככה על החיים הפרטיים של פוליטיקאים אחרים, אלא הם כמובן, זה דברים שהם, יש בהם עניין ציבורי רב, או שזה משהו פלילי חס וחלילה, לא, או דבר ברור. כזה או אחר. אבל פוליטיקה מטבעה היא מקום קשה ומלוכלך. ודרך אגב, מאז שיש גם את הרשתות החברתיות, השיח נעשה הרבה יותר אלים, הרבה יותר מלוכלך, והרבה יותר קיצוני. וצריך, אתה יודע, לדעת לחיות עם זה. פוליטיקאי ב-2020 זה חיים שונים מהפוליטיקאים של פעם, הרבה בגלל הרשתות החברתיות. גם הכל מאוד מאוד חשוף, גם צריך להגיב מאוד מהר, וגם השיח הוא הרבה יותר מתלהם וקיצוני. ואתה יודע, אני משתדלת להיצמד לאמת שלי. לפעמים, דרך אגב, אני משלמת על זה מחיר, כי מצפים להיות הרבה יותר קיצוניים והרבה יותר מלוכלכים. כן. אני חושב שהשאלה היא איפה עובר הגבול מבחינה אידיאולוגית, והאם הפוליטיקאים שלנו, לא רק שלנו, בכל העולם, הם בסופו של דבר שם בגלל אידיאולוגיה ושרוצים באמת לעשות שינוי. אני חושב שברור שיש כאלה. וכמה מתוכם או מי מהם, לאו דווקא אצלנו בארץ, רוצים את העניין הזה של כוח ושלטון ולהגיע לאיזושהי עמדות כוח במדינה. זה גם וגם, זה משולב. תראה, אני לדוגמה אחת להרוויח הרבה יותר כסף בחוץ, היו לי חיים יותר נוחים בחוץ, והרבה פעמים שואלים אותי, למה את צריכה את זה? נכון. אני יכולה להיות לחיים הרבה יותר רגועים, הרבה יותר נוחים, יכולתי להיות יותר עם המשפחה, להרוויח יותר כסף, אז למה את צריכה את זה? אז אני בפוליטיקה, כי אני באמת רוצה להשפיע ולעשות דברים לטובת המדינה, ואני נהנית מזה, אי אפשר להגיד שלא, אני נהנית מהעבודה, אני נהנית מהיכולת השפעה, מעמדת ההשפעה. אתה יודע, ליהנות מהכוח זה לא מילה גסה, בלי זה אתה לא יכול להיות בפוליטיקה. אבל בסופו של דבר אני רוצה להגיד לך, דווקא בבסיס, אני מכירה את רוב חברי הכנסת, רוב חברי הכנסת הם אנשים טובים, שרוצים לעשות דברים טובים למדינת ישראל. בסוף אנחנו יכולים להתווכח, כי אתה יודע, מה שאופר שלה חושב שטוב למדינה, אני חושבת שרע למדינה, והפוך בדברים מסוימים, אז אפשר להתווכח על זה, על מה טוב. אבל בסופו של דבר, רוב האנשים בפוליטיקה, רוב חברי הכנסת, סך הכל רוצים או להיטיב עם המדינה, ולשרת את ציבור הבוחרים שלהם. חלקם הם מאוד מגזרים, ורוצים לשרת בעיקר את הסקטור שלהם, אבל סך הכל, באמת צריך להגיד המטרות של הפוליטיקאים הן מטרות טובות ונכונות. אפשר להתווכח עליהן, אבל סך הכל כן. קודם כל, הייתי רוצה לחזק אותך, כי המקום הזה שאת מגיעה ממנו, אני מאמין שזה מקום אמיתי וכן. וככה זה צריך להיות. אני חושב שיש לפוליטיקה איזשהו, נקרא לזה סנטימנט כזה של אנשים שרוצים להצליח ולהתקדם הלאה בשביל עצמם, לפעמים צריכים לתקוע סכין בגב לחבר הזה וכן הלאה. אבל בסופו של דבר, זה הערכים שאני חושב שהציבור שלנו יצטרך לדרוש בטח היום, כמו שדיברת, סושיאל מדיה וכל מה שקורה מסביב, והיום הכל כל כך הרבה יותר זמין ויש גישה ישירה לכל הפוליטיקאים. ואם ניקח את זה לתורה ויהדות, אז משה רבנו, בורא עולם, התגלה אל מול עיניו, והעם התנגד אליו באיזשהו מקום. אז אתה אומר, כאילו, תמיד יהיה את הריבים האלה ואת התככים לצערנו. בסופו של דבר, אם אנחנו נוותר, והאנשים הטובים והערכיים מבטרו על לבוא ולעשות שינוי במדינה, אז המדינה תפסיד. אני חושב שאנשים כמוך, ולא רק את, יש עוד אנשים טובים בכנסת שרוצים לעשות שינוי ומגיעים במקום באמת ערכי וטוב. אני חושב אני רוצה לחזק אותך, אני רוצה לשלוח באמת חיזוק, כי אסור לנו לוותר על האנשים, על האנשים האלה שבאים ורוצים להביא את המדינה למקום יותר טוב, ויכולים לעשות דברים אחרים גם. אתה יודע, אתה הזכרת את משה רבנו, אז לפעמים כשאני, בוא נגיד שבוזה או שקשה, אתה יודע, נגיד אנחנו עושים מערכת בחירות ומשקיעים את הנשמה ועבדנו נורא קשה, ואז לא עוברים את אחוז החסימה, זה קורה, כן? אז אני לפעמים בין נזכרת למשה רבנו, שהוא הנהיג את העם הזה, והעם הזה כל כך הרבה פעמים מירר לו את החיים, ובסוף
הוא לא זכה להיכנס לארץ ישראל. אז תמיד אני אומרת, יש מקרה קיצוני יותר. ואפשר ללמוד מזה הרבה, שבסוף, כשבוחרים בהנהגה, זה בהרבה מובנים, יש בזה גם כפיות טובה. זאת אומרת, צריך לדעת לחיות עם זה, לא... זה משה רבנו עוד על אחת כמה וכמה, כי בורא עולם התגלה אליו, וכאילו, עוצר ממצרים, ומה לא, ועלה להביא את עשרת הדיברות, וירד למטה ורואה עגל אליו, כאילו, אומר ש... הכי קיצוני. זה במיוחד העם שלנו, לצערנו, יש לנו עם שהוא כזה, עם קשה עורף, אבל... אני מקווה שהשיח הזה באמת ילך למקומות האלה ואין לנו את הדרישה מנבחרי הציבור שלנו לקיות ולערכים שבסופו של דבר כן הפוליטיקאים שלנו יובילו למטה לציבור ויובילו את זה להלאה. והיום גם אנחנו עוברים תקופה מאוד מוזרה. כל העולם. הקורונה הגיעה לנו משום מקום והכלכלה שלנו חטפה מכה מאוד מאוד גדולה, בטח העצמאים. ואנחנו רק כאילו, אפילו יש כאלה שמדברים שאנחנו עדיין לא יודעים מה יהיה גודל הכדור שלג הזה שהתגלגל לנו בעתיד הקרוב. איך את חושבת שהיה צריך להתנהל בחירה כלכלית בתקופה הזאת? תראה, אני בתחילת מרץ, אם אני לא טועה, עוד לפני שהתחיל כל הבלגן, ישבתי עם כמה חברים ואמרתי להם, תראו, אנחנו הולכים למשבר כלכלי הכי קשה שהעולם ידע מאז מלחמת העולם השנייה. וואו. הסתכלו עליי בעיני עגל ואמרו לי, מה? כאילו, אתה יודע, הכל היה כאן טוב, באמת, כלכלה חזקה, והכל היה נראה מעולה, ואף אחד לא חשב שנגיע לאן שנגיע, ואני ראיתי את זה, ובאמת הסברתי להם שאתה יודע, בסוף כל כמה שנים, כל כמה עשרות שנים, 100 שנה, יש איזשהו משבר עולמי קשה. פעם זה מלחמת עולם, עכשיו אנחנו נמצאים עם הקורונה, שזה יותר טוב ממלחמת עולם, אבל גם משבר מאוד מאוד קשה. מדינת ישראל באמת נכנסה למשבר חזקה, כלכלית, אבל אני חושבת שהממשלה בהרבה מובנים התרשלה, בעיקר ביכולת אקסקיושן. אתה יודע, מי שבא מהמגזר הפרטי יודע שצריך לדעת לבצע. והמדינה עם כל מיני מנגנונים מסורבלים, וגם דרך אגב תפיסת עולם לא נכונה של בכירים במשרד הבריאות, בהתחלה אמרה לא צריך בדיקות. ואנחנו כל הזמן חפרנו, חייבים בדיקות, חייבים הרבה בדיקות. בהתחלה משרד הבריאות אמר, לא צריך בדיקות. עד שהבינו שצריך בדיקות, אתה יודע, אז היום אנחנו עומדים אמנם על 17,000, אבל זה גם לא מספיק. היינו צריכים להיות היום ב-50,000 בדיקות. אז אין מספיק בדיקות. ואת המלוניות שבנט פתח, סגרו. ולא בנו מערך לקטיעת שרשרות הדבקה. היה צריך לנצל את הזמן הזה לבנות מערך לקטיעת שרשרות הדבקה. ואני חושבת שהכלי הזה של סגר, זה כלי דרקוני, שאסור יותר להשתמש בו. השתמשו בו פעם אחת, כי לא ידעו, אני מבינה, לא ידעו מה קורה, אבל זה כלי שמחסל אנשים, שמחסל משפחות. לא יכולים לעשות את זה שוב. ולא יכולים לעשות את זה שוב. קודם כל, זאת צריכה להיות נקודת ההנחה של הממשלה הזו, שהיא תבין, ואנחנו באופוזיציה כל הזמן מזכירים לה את זה, אי אפשר להשתמש בכלי הזה שוב. כבר היום יש מאות אלפי עצמאים וסחירים, שאין להם עבודה. אתה יודע, היום הייתי אצל הספר שלי, שיש לו עבודה, אבל הוא אומר לי, המספרה ריקה. ירדנו לפחות מ-50%. אני הלכתי לאכול צהריים מסעדה, הוא אומר לי, אנחנו על 50%. נפגשתי השבוע עם אנשי במה, תאורנים, אין להם עבודה. סוכני נסיעות, אין להם עבודה. אנשים רוצים לארגן קייטנות, הממשלה לא אומרת להם, אם יש קייטנות או אין קייטנות. עוד יומיים שלושה אמורות להיפתח קייטנות, אנשים לא יודעים בכלל אם יש קייטנות או אין קייטנות. אז זה דבר, נגיד, רשתנות של הממשלה. הממשלה צריכה לדעת ולהתייחס לכל סקטור וסקטור, ולנסות לעשות את המקסימום שאפשר, כדי שאותו סקטור יעבוד, עם הוראות בטיחות. עכשיו היום כולם ברור להם שצריך לשים מסכות, וצריך לשטוף ידיים, צריך לשמור על ריחוק. אנשים כבר די מבינים את זה. כשאנחנו נפגשנו, נתנו מאופקים. אנשים מבינים את זה. צריך כל הזמן לחלחל את זה למודעות יותר ויותר. הבן שלי ואני עשינו יחד סרטון. למה אמרתי לבן שלי לעשות? כי רציתי שיותר אנשים יצפו, שאנשים יבינו שסבא וסבתא צריכים, אם הם יכולים להיות בבית, לצאת רק לפעולות הכרחיות. עכשיו, אם יהיו לנו המון המון בדיקות, 50,000 בדיקות, ויהיו מספיק חוקרים שידעו לחקור חקירות אפידמיולוגיות, לקטוע שרשרות הדבקה, ואנחנו נדע לשמור על האוכלוסייה המבוגרת מוגנת, יחסית בבית, לא לצאת אם לא חייבים, אז נחיה בשגרה. עכשיו, עוד משהו שאנשים צריכים להבין, זה שגרה, זה הולך להיות ככה שנה, אולי שנתיים, אנחנו לא יודעים. זה לא גלים, זה שגרה, שגרת קורונה. והמדינה צריכה לדעת להתנהל בשגרת קורונה. ולדעת,
אתה יודע, להתנהל כלכלית ובריאותית בשגרת קורונה, וזה באמת התפקיד של הממשלה. גם הסברה וגם לעשות את הפעולות הנכונות. למה לא שכרו מאות סטודנטים שיעשו את הבדיקות האפידמיולוגיות? למה לא עשו את זה עד עכשיו? בזבזו זמן, סתם, למה? דרך אגב, זה אנשים טובים, לא אנשים לא טובים. פשוט אין יכולת אקסקיושן. אני, האמת שאחד הפודקאסטים הראשונים שעשיתי, דיברתי על העניין הזה של הסגר. ואני מסתכל על זה משני אופנים. אופן ראשון, זה קודם כל, אני גרתי באמריקה ואני מאוד מושפע מהעניין הזה של חירות ושל הפרדה בין המדינה ומה המדינה כן לוקחת לך ומה לא לוקחת לך. אני חושב שיש המון חוכמה, ואני אומר כמעט בכל פודקאסט, על החוכמה הזאת שיש בחוקה האמריקאית ועל החופש שיש באמריקה. אז קודם כל, מבחינת החופש, אני לא מוכן שכל כך מהר, גם במצב של... של חירום כזה, שהחופש שלנו נלקח מאיתנו בצורה כזו או אחרת. אני חושב שאם אנחנו ניקח לדוגמה היום, שיש לנו קצת יותר ניסיון, ניקח את שווייץ. שווייץ נפגעה מאוד, בצורה מאוד קשה, בטח כי יש לה גבול גם עם איטליה, והגיעה לאזור 40 אלף חולים, והיום... בעקבות אותו ציבור שוויצרי שהוא מאוד מאוד מקפיד ומושמע ומקבל בדיקות ועושה את כל הדברים האלה, אתה רואה למצב שיש להם כמה ימים אפילו שאין אפילו חולה קורונה אחד, והם חזרו לשגרת חיים עם קורונה. כולם עם מסכות, ויש לי חבר שוויצרי ואומר, עומרי, אתה רואה למטה למסעדה, אין בן אדם ברחוב בלי מסכה. והמדינה חזרה מהר מאוד לאיזושהי שגרה מסוימת. ואצלנו אנחנו רואים, אז קודם כל זה מבחינת החירות, ומצד השני זה מבחינת העסקים. כי ברגע שאתה סוגר את העסקים, זה הדבר הכי קל לעשות, לבוא ולסגור. בדיוק, זה הכי קל למדינה. הכי קל לבוא ולסגור. השאלה, איך אנחנו מחנכים את הציבור שלנו היום? חבר'ה, מה... תמיד יש את זה, כן, אבל אתה יודע, בישראל זה לא יעבוד. מה זה התפיסה הזאת? אני לא מסכים עם התפיסה הזאת. מה זה בישראל זה לא יעבוד? זה יעבוד. אנחנו צריכים, קודם כל אנחנו צריכים בתור אוכלוסייה וחברה לכבד את עצמנו ולכבד את המבוגרים שלנו ולכבד את מה שאנחנו נמצאים בו. כי אם אתה הולך למסיבה, והחבר'ה שם צעירים, זה לא ממש מסכן אותם. מסכים. אבל אותם חבר'ה, שאם מישהו מהם ידבק, זה פתאום יהיה 250 איש חולים, ואז ראש הממשלה ידבר שהוא שוב פעם יסגור, אז יפגע באותו עסק שהיום הוא בראשון לציון, ויש לו עסק קטן, שזה כן יפגע בו. אז אני לא מסכים הקביעה הזאת שגם בשיח הזה, אנחנו בישראל, זה לא יעבוד הדברים האלה. זה דרישה שלנו שיקרה הדברים האלה. אתה יודע, יש לי גם חברה שהיא גרה בז'נבה, ובמשבר הקורונה הייתי מדבר איתה כמעט כל יום יומיים להבין מה קורה שם. והיינו פחות או יותר באותו מצב, מבחינת מספרים, מבחינת חולים ביום היינו באותו מצב, מבחינת מתים הם היו במצב יותר גרוע משלנו, והם פחות או יותר עשו צעדים דומים לשלנו, אבל הנה עכשיו מה שנקרא הם פתחו פער, הם חזרו לגמרי לשגרה, עם כמעט בלי חולים כל יום, ואתה צודק ב-100%, קודם כל זה עניין של אופי של האוכלוסייה ומשמעת, ואני גם מסכימה איתך שאפשר לחנך לזה. נכון. וזה המון עניין, וזה באמת החיות שלנו, של נבחרי הציבור, כל הזמן להסביר לאנשים, לשים מסכות, לשמור על ההנחיות ועל האוכלוסייה המבוגרת, להשאיר אותה בבית. הנה, אני קודם מספרת על אבא שלי. אבא שלי, חוץ מהעבודה וההליכה שהוא עושה סביב בשכונה, הוא כמעט ולא יוצא. וככה צריך, דרך אגב. אני חושבת שאם אתה לא חייב, אז במקום שנלך יחד לבית קפה, אני באה אליו ואנחנו יושבים בחוץ ביחד. צריך לדעת לחיות בשגרה כזאת, וזה לא הולך להיגמר. ושבאתי אליו לארוחת ערב, שמתי ככה, הושבתי אותו, הוא ישב פה עם בת זוגתו, ואנחנו ישבנו כאן. אמרתי לילדים, אנחנו יושבים כאן, כאילו שומעים על מרחק של 2 מטר בשולחן. מצוין. ככה צריך, צריך לנסות לשמור ככל שאפשר, ולדעת לחיות עם זה. אני גם רוצה להגיד לך שכשהיה את הסגר הראשון, אני ובנט, שהיה שר ביטחון, באמת נלחמנו מלחמת חורמה, לא, שלא יהיה סגר טוטלי, כי רצו בסוף לעשות סגר הרמטי, בסוף השאירו 30% מתפקדים, ונלחמנו כמעט על כל ענף וענף. אני אתן לך דוגמה, מנכ"ל משרד הבריאות רצה להחזיר לרשות הפלסטינית את כל פועלי הבניין. זה היה אומר שכל ענף הנדלן היה קורס. כשענף הנדלן קורס, הכלכלה קורסת. נכון מאוד. אז מצאנו פתרון, בנט אמר, אני בשום אופן לא מוכן לזה, מצאנו פתרון שפועלי הבניין יוחסנו אצל הקבלנים. אז כשרוצים אפשר, רק צריך להיות יצירתיים עם יכולת אקסקיושן. יש הגבלה מצחיקה שבארצות הברית, בשנות 1984, דיוויד סטרן לקח פיקוד על ה-NBA. הוא הפך להיות הקומישנר של הליגה. זיכרונו לברכה, דיוויד סטרן היה הקומישנר אולי הכי מצליח בספורט עד היום, והוא עשה שינוי מאוד מאוד גדול. הליגה הפכה מליגה של אינדיבידואלים, לליגה של כוכבי על, לליגה ש...
מתורבתת, וזה לא רק דיוויד עשה את זה, זה היה בסינרגיה מוחלטת עם ארגון השחקנים של ה-NBA, והוא הפך, הוא קבע למשל חוק קוד לבוש. ובאותו קוד לבוש, פתאום ראינו איך מרמה אינדיבידואלית ששחקנים כאלה מתלבשים ככה או אחרת, פתאום היום השחקן NBA שאתה מסתכל עליו, זה קלאס אקט, זה הוא מתראיין יפה, התקשורת נכנסה פנימה לתוך חדר ההלבשה, והוא עשה שינוי תרבותי מאוד גדול, 25 שנה שינוי, היום הליגה NBA זה הליגה הכי נחשבת בעולם, פרנצ'ייזים משנות 1984, NBA פרנצ'ייז היה שווה כמה מיליונים של דולרים בודדים, היום זה כמה מיליארדים, אולי 3 או 4 מיליארד הקבוצות הגדולות יותר. אז השינוי הזה הוא בהחלט אפשרי, אין סיבה, אנחנו לא שונים מאף אחד, אני חושב שזה עניין של שיח, וזה עניין של לייצר מודעות ותרבות, ודברים כאלה קורים. אז עכשיו, השאלה היא, כי אני גם קראתי שאת מאוד מאמינה בשוק חופשי. נכון. אני גם גדלתי על ברכיה של אן רנד, וכן, אני מאוד מאמינה בשוק חופשי ובחירות. אז העניין הזה ששוק חופשי לעומת מדיניות רווחה, איפה את רואה, איפה עובר הגבול, בטח עם כל מה שקורה מסביב היום בקורונה, ואיפה המדינה כן צריכה להתערב? אז תראה, אני כעיקרון באמת דוגלת בשוק חופשי, הייתי בממשלה הקודמת הסמן הכי ניאו-ליברלי בממשלה, אבל אני חושבת שיש גבול. אם אתה שואל אותי על המודל האמריקאי, בעיניי הוא לא נכון. מערכת הבריאות האמריקאית הרבה פחות טובה ממערכת הבריאות הישראלית, בישראל יש ביטוח בריאות לכולם, ואני בעד זה. למרות שאני דוגלת בשוק חופשי, אז אני בעד כן מערכות מערכת בריאות, מערכת חינוך ממשלתית. אז אני לא הסמן הקיצוני האמריקאי, אני כן מאמינה בחינוך ממלכתי ומערכת בריאות ציבורית, אבל כן אני חושבת שככל שהממשלה והמדינה מתערבות פחות, כך התחום פורח יותר. כך לדוגמה את תחום ההייטק, אנחנו מצליחים מהרבה מאוד סיבות, כי יש כאן אנושים מדהים, והצבא מכשיר תמיד עתודה מצוינת, והאופי היזמי, המון סיבות למה אנחנו מצליחים, אבל בין השאר גם, כי המדינה לא מתערבת. היא נותנת פשוט ליזמים לעשות את שלהם בלי רגולציה. אני הייתי שרת משפטים, אני ראיתי איך כל משרד ומשרד, דרך אגב, בעיקר משרד הבריאות, משרד לאיכות הסביבה, משרד הכלכלה, משיטים רגולציה כל הזמן על עסקים במדינת ישראל, וזה חונק את המשק, חונק עצמאים, חונק את, אתה יודע, את פרץ היצירה והיזמות שיש במדינת ישראל. אני ניסיתי ככל שאני יכולה לנסות לצמצם את זה. אבל מה הבעיה? שיש כאן במדינת ישראל המון המון פקידים, דרך אגב חלקם הגדול מיותרים, המון המון משפטנים, גם חלקם הגדול מיותר. יש תהליך של בירוקרטיה ומשפטיזציה, תהליך מאוד מאוד מואץ בישראל, וכל אחד מהם צריך עבודה, ומשיטים כל הזמן עוד ועוד רגולציה מיותרת על עסקים. אז בעניין הזה אני אומרת, ככל שתחום יהיה נטול רגולציה, ככה הוא יפרוץ ויסגשג יותר. עכשיו, זה לא שהכל צריך להיות פרוץ, ברור שאתה יודע, צריך להגן על האזרח, יש דברים בריאותיים שצריך לעמוד נכון, עליהם. נכון. אבל מדינת ישראל הלכה לקצה השני. אז אני חושבת ששוב, איפה שאפשר בתחומים מסוימים, לנקות, לנקות, לנקות מרגולציה ככל שניתן, ושהממשלה לא תתערב, וגם כמה שפחות להתערב בחיי האזרח. בסופו של דבר אנחנו יודעים לנהל את החיים שלנו, נכון. כמה שפחות להתערב. כן, יש ערכים שהכנסת צריכה לייצג ולקבוע, זה בסדר, אבל בגדול כמה שפחות להתערב. אני חושב שהעניין הזה שהאזרח, יש הרבה חוכמה אצל הציבור. נכון, נכון מאוד. חוכמת ההמונים, כן. חוכמת ההמונים, והציבור הוא גם בסופו של דבר, שהוא מתחרה בעסק ממשלתי כזה או אחר, אז קשה לממשלה להתחרות בסופו של דבר, כי בסופו של דבר היא עובדת על תקציב ציבורי בצורה כזו או אחרת, והעסק, אם הוא לא יצליח, אז הוא יסגר, וזה הבדל משמעותי, כי המדינה יכולה לקבל תקציב, אני חושב שאין ספק שצריך להיות איזשהו בסיס, בטח רפואי, וזה בשונה מאמריקה. באמריקה יש איזשהו בסיס רפואי, אבל עכשיו ראינו את זה בקורונה, שהעניין הזה של הבריאות האוניברסלית היא חשובה בצורה כזו או אחרת. שאלה איך אפשר... אתה יודע למה המדינה הזאת כזאת חזקה? ישראל או אמריקה? כן, ישראל, ישראל. הרי אנחנו נס, תראה, 70 שנה אנחנו פה, 80 שנה אנחנו פה, וזה באמת נס. נכון. בגלל האנשים, בגלל ההון האנושי. ההון האנושי שלנו הוא יוצא דופן. אין מה, יש לנו טייסים הכי טובים בעולם, בגלל ההון האנושי. נכון. יש לנו מהנדסים הכי טובים בעולם, בגלל ההון האנושי. נכון. רופאים הכי טובים בעולם.
פשוט מערכת בריאות מעולה יחסית, באמת, גם נכון. יחסית לא, מערכת הבריאות שלנו היא טובה. נכון. פשוט כי יש פה אנשים מעולים, זה לא בגלל ממשלה כזו או אחרת, הממשלה דרך כלל יכולה רק להרוס, או לא להפריע. פשוט כי יש פה אנשים מעולים. אנשים באמת מעולים, נכון? אז השאלה היא איך אפשר למצוא דרכים להכניס את העניין השוק החופשי למקומות האלה שאני מסכים. משרד החינוך, המדינה כן צריכה להשרות חינוך, אולי לא ערכים ברמה כזאת. גם ערכים, זה בסדר, גם ערכים, מערכת החינוך צריכה גם לחנך לערכים. אני אשמח לשמוע, כן, כי אני לא, אין לי דעה. אני לא חושבת שצריך רק ללמד היסטוריה, מתמטיקה, אתה יודע, אבל... השאלה היא איך אותו אזרח ישראלי, למשל, שאומר, אוקיי, אתה מלמד אותי תורה, אז אני רוצה שתלמד אותי על... זכויות הלהט"בים למשל. אז יבוא הורה, אני אגיד שהוא לא רוצה ללמוד על זה, זה משהו שהוא נגיד לא מאמין בו, למשל. אז נהיה פה איזשהו חיכוך שהוא כל הזמן יהיה, כי מצד אחד אתה אומר, אוקיי, תלמד תורה, ואני בעד תורה, אני מאמין בתורה, אני לומד תורה, ומאוד בעד, אבל סתם, יש יותר ענייני בשביל השיחה. אז כן, מצד אחד תכניס תורה, מצד שני אז הוא יגיד, אז אוקיי, אני רוצה ש... טרנסג'נדר ילמד את הילדים, כי שיתחיל ללמד, יש שיעור זכויות להט"ב במדינת ישראל. ואז אותו הורה יכול להגיד, רגע, אני לא מאמין בתורה, למה מלמדים את הילד שלי תורה? מצד שני הוא יגיד, למה אני מתאמן את הילדים שלי להט"בים? זה סוג ערכים שאני לא מעוניין שהילד שלי ילמד, למשל. אז אני רוצה להגיד לך משהו על תורה. אני חוזרת לנקודת ההתחלה. אנחנו מדינה יהודית, מדינת הלאום של העם היהודי, דרך אגב, מדינה ייחודית בעולם. ייחודית בעולם, one of one. נכון. גם הלאום, דרך אגב, וגם הדת, ואין פה הפרדה דת ומדינה. מדינה ייחודית, ככה נוסדנו, אין עוד מדינה לעם היהודי. ואני חושבת שמדינה כזו, לימוד תורה, אתה יודע, אצלנו זה, תקומו זה תנך, אבל הלימוד הזה הוא בסיסי. זה דרך אגב, אתה יודע, אני לא אישה דתייה, אבל אני חושבת שזה הבסיס לקיום העם שלנו. אין ספק. בסופו של דבר, דורות על דורות על דורות שמעו את התורה ולמדו תורה, וזה עבר מדור לדור, ואם אנחנו מפשפשים בהיסטוריה, כל אחד שיפשפש בהיסטוריה של הוריו, ויראה שחצי מהם היו חרדים. כן, אלה שהגיעו מאירופה, כולנו מתישהו בהיסטוריה. מרוקו, סבא שלי היה רב גדול במרוקו, רב גדול. בבקשה, הנה, בבקשה, במרוקו. אז מה שנקרא, אבות אבותינו היו ברובם לומדי תורה. וזה משהו שחשוב לשמר, גם במדינת ישראל, מדינת ישראל לא צריכה להיות מה שנקרא חילון גמור. קחי אותי קצת לעולם של הילד בבית. אני יודע שאת לא מדברת על זה הרבה. וקצת על מה שאת עוברת כחיים ציבוריים ופוליטיקה, ואם נקרא לזה הקרבה, אם את רואה את זה כהקרבה לעומת המשפחה. קודם כל זה הקרבה. חיים של פוליטיקאים הם חיים קשים. יש הקרבה גדולה גם מבחינת זמנים, כי אני לא הרבה בבית. אני מעט בבית, ולא הייתי מצליחה ככה לבנות משפחה ולגדל ילדים לולא בעלי שנמצא הרבה בבית. זה החלוקה בינינו. באמת, עול הבית נופל על הכתפיים שלו, והרבה פעמים שאני לא נמצאת בשביל הילדים, אז הוא נמצא, ולדעתי זה נורא חשוב שאחד מבני הזוג יהיה בבית. אז קודם כל יש הקרבה של זמן, ויש גם הקרבה של אורח חיים. נגיד, אני לא יכולה ללכת עם הילדים שלי לים, להתרחץ אותם בים, לא יכולה. אני... כי את מאוד מפורסמת, ובואו לדבר איתך, ומה קרה שם, ואיך... וצלמו, וזה, כן, אין, אי אפשר. אז סתם כדוגמה, אז אני בוודאי מוותרת על דברים, בטח היום בעולם שלכל אחד יש מצלמה ורשתות חברתיות וכל דבר שאתה עושה ישר מצייצים. אבל הילדים שלי, קודם כל הם גדלו לתוך זה. אני פוליטיקה מאז שהם קטנים וזאת המציאות שהם מכירים. ואני לא מרגישה שחסר להם משהו, או אין לי נקיפות מצפון לזה שאני לא בבית. כי קודם כל כשאני בבית אני איתם וכשהם צריכים משהו אני זמינה. ואני כן עוזרת להם במה שהם צריכים. אז הם פשוט גדלו למציאות הזאת. יש עוד דבר שפוליטיקה זה תחום מאוד מאוד אינטנסיבי, ומאוד מאוד, הרבה פעמים יש תקופות מאוד מאוד לחוצות, אז זה מכניס לחץ וסטרס לבית. יש עבודות שהן הרבה יותר רגועות, אז יש הרבה פחות לחץ. אז כן, העבודה הזאת בעצם טבעה, בגלל שהיא נורא אינטנסיבית ולחוצה, אז זה מכניס גם סוג מסוים של לחץ בבית, שכל בני הבית צריכים לדעת להתמודד איתו. וגם החשיפה, אתה יודע, זה שאני כל היום בתקשורת ומצולמת ובחירות וזה, נגיד הבן שלי
תמיד בלחץ ככה לפני הבחירות. הם חיים את זה איתך. נכון, הם חיים את זה. אשתי. אז נכון, דרך אגב, גם אצלך זה ככה. אשתי חיה את הקריירה הזו, אשתי והילדות. הקריירה שלך בנקודות מסוימות מאוד לחוצה, נכון. לפני משחקים חשובים, זה דומה. אתה יודע ש... אברהם גרנט אמר לי שלהיות מאמן זה דומה ללהיות פוליטיקאי. נכון, מסכים. יש את הלחץ הזה. הלחץ הזה וההחלטות שאתה צריך לקבל ושינויים, וזה בכל זאת יש איזשהו תוצאה שיוצאת מכל ההחלטות שאתה מקבל. זה לחץ שתקשורת וצבב אוהדים. נכון, אז נכון. אז ברור שהבית משלם על זה מחיר, אנחנו שנינו מבינים את זה. זה ממלא אותך אבל להיות, כי הרבה פעמים יש רדיפה אחרי קריירה. Okay. ואני רדפתי אחרי הקריירה שלי המון שנים, אני עדיין רודף. ויש באיזשהו מקום, יכול להיות שזה כאילו גם פוגע ברמת האושר, כאילו, אם בן אדם ממש מפוקס קריירה, בסופו של דבר, העוגן, לאו דווקא ספציפית, אבל העוגן זה המשפחה והאושר האמיתי בחיים. שאלה אם אנחנו, שאנחנו שואפים ורודפים קריירה, אנחנו לא מאבדים איזה משהו מתוכנו בדרך. אז צריך, צריך לנסות לשלב את שניהם. אני חושבת שאני מצליחה... 100%, זה הנקודה הכי יפה שלה, אני מאוד אוהב. אני מצליחה לשלב. אני מאוד אוהב. יכול להיות שלא כמו שהייתי רוצה, אבל אני מצליחה לשלב. אני יכולה לספר לך שאחרי שלא עברנו את אחוז החסימה, אני כבר, ככה הייתי כבר עם רגל בחוץ, כבר ארגנתי את החיים שלי, חיים דרך אגב מאוד נוחים וטובים, מחוץ לפוליטיקה אמרתי, אני אעשה כמה שנים הפסקה, ואז פתאום התגלגלנו עוד פעם לבחירות. והייתי צריכה, ובעלי יושב מול ההצבעה של הכנסת, על פיזור הכנסת, ואני לא מאמין שזה קורה לי. שעוד פעם יש בחירות, את בטח תחזרי. ואז שישבנו ודיברנו, ואמרתי לו, תשמע, הנה, אני רואה שאני אוכל להרוויח הרבה כסף באזרחות, מה נעשה? ואז הוא אמר לי, תראי, אני מעדיף אישה שהיא מאושרת, מאשר אישה שהיא עשירה ופחות מאושרת. ואני יודע שאת מאוד אוהבת את העשייה הציבורית, שום דבר לא חסר לנו, אנחנו מסתדרים טוב, תעשי מה שאת אוהבת, גם אם זה כרוך בהקרבה של המשפחה, כי אני לא צריך שיהיה לך יותר זמן עם הילדים או יותר כסף, אבל תהיה פחות מאושרת ממה שאת עושה. אז אני יודע להסתדר, תעשי מה שממלא אותך. שילוב. זה שילוב, זהו, זה משחת ההצלחה. כי הרבה פעמים אני שומע, נגיד, אני בן 32, וחברים שלי ואנשים יחסית צעירים, כן, אז הם אומרים, אני היום מרוכז רק בקריירה שלי, אני לא רוצה זוגיות. לא מתחתנים ולא טעות. בדיוק השילוב הזה. אני לכל העוזרות שלי והעוזרים שלי, אני מעיצה בהם להתחתן גם, להביא ילדים, זה טעות. נכון, נכון, כי בסופו של דבר, העושר האמיתי, אתה יכול להיות, לא חסר דוגמאות של ספורטאים, ספורטאי על, מפורסמי על, שחקני קולנוע, זמרים, או אנשי עסקים, שבסופו של דבר, שהם מגיעים לאיזושהי פסגת קריירה, זה לא מה שיהפוך אותך להיות מאושר. בסופו של דבר, העניין הזה של המשפחה, והקרבה, והילדים, זה באמת מה שמלא את הבן אדם. אז השילוב הזה, זה בדיוק הנקודה שרציתי באיזשהו מקום להגיע אליה, כי זה באמת נגעת בנקודה הזאת, כי השילוב, זה בדיוק העניין. כן, כן להתפקד בקריירה שלך ולנסות להגיע להישגים. מצד שני, לא לזנוח את העניין הזה של כן לזוגיות, כי בסופו של דבר, זה יעשה אותך מאושר, זה יעשה אותך בריא נפשית, זה יעשה, גם אתה יכול להצליח הרבה יותר בעסקים. למה? כי בסוף שאתה נשוי, אתה, נגיד גבר נשוי, עובד, אני חושב, קראתי במאמר, 400 שעות יותר בשנה מגבר רווק, בגילו, או מאותם תנאים התחלתיים. גבר נשוי עובד יותר? עובד הרבה יותר. 400 שעות בשנה, על ידי מחקר של הרווארד, כן, 400 שעות בשנה עובד יותר. לא רוצה בבית, מה? לא, כי הוא גם בתוך הבית, הוא בסופו של דבר, הוא הולך לישון יותר בשעות יותר נוחות, הוא פחות מבלה בחוץ, הוא מתעורר בשעות יותר נוחות, הוא מבלה יותר עם המשפחה שלו, שהילדות ישנות, אז יש לו יותר זמן לעשות וכן הלאה. אז לי למשל, אני לומד יותר בשעות הערב. אז כן, עובד הרבה יותר, וגם יש איזשהו ביטחון בעסקים שאתה עובד עם גבר נשוי, אין מה לעשות, כי אתה יודע שיש לו יותר אחריות למקצוע שהוא צריך לזה, הוא צריך לסבסד משפחה, יש לך אחריות על הכתפיים, גם בתור גבר אני מרגיש שם שיש לי משפחה, יש לי איזושהי אחריות, ואני מניח שלאישה יש אחריות דומה. אז העניין הזה הוא בהחלט, אבל את אישה בפוליטיקה, ואישה בפוליטיקה ודווקא במגזר הדתי. שזה, איך זה להיות? גם אישה בפוליטיקה הישראלית וגם במגזר הדתי. קודם כל זה נהדר, אני מאוד אוהבת את הציבור שאני מייצגת אותו, שזה גם ימין חילוני, אבל גם הציונות הדתית. האמת שזה מעולם לא הבא עבורי מחסום. כשהחלטתי להתמודד בבית היהודי, אז אמרו לי הרבה חברים וגם אנשים מתוך את המערכת הפוליטית, תשמעי, אין סיכוי, לא יבחרו בך, את גם אישה, את גם לא דתייה. ואני האמנתי בשילוב הזה, האמנתי בקשר שלי לציונות הדתית, ואמרתי, אני עושה את זה, אני מאמינה שאני יכולה להצליח.
באמת למדתי בקריירה שלי שכשעשיתי דברים שמאוד האמנתי בהם והלכתי עד הסוף, אז הצלחתי. וגם שבפוליטיקה צריך לדעת לנצל הזדמנויות. לדוגמה, כשקיבלתי תיק המשפטים, אז המון אנשים הפחידו אותי, אמרו לי, יתפרו לך תיק, את הרי תבואי לשנות ותתעמתי במערכת. ואני לא רציתי להאמין בזה, אמרתי, יש הזדמנות, אני לוקחת אותה. אז אני חושבת שדווקא מהחיבור שלי עם הציונות הדתית, אפשר גם לחיים וגם הפוליטיקה לדעת שכשמשהו אמיתי והוא נכון, אז הוא מצליח. זאת אומרת, צריך לעשות דברים שמאמינים בהם, ואז אפשר להצליח יותר. ואני מכבדת מאוד את הציבור הדתי, והציבור הדתי מכבד אותי, ואני חושבת שזה דווקא דוגמה יפה לדו-קיום ולחיים ביחד. ואם הבן שלך, ככה לסיום, אם הבן שלך היה צריך, אם היה רוצה ללכת לפוליטיקה, מה היית ממליצה לו? קודם כל, יש לי בן 15 ובת בת 12, והיא לא מתעניינת בפוליטיקה, ואם היית שואל אותה, היא הייתה מעדיפה שאני הייתי עוזבת את המקצוע, והוא, הבן שלי, קוראים לו אורי, הוא מאוד מאוד מעורב, ימני, עם אידיאולוגיה ככה כמו שלי ברורה, והוא היה מאוד רוצה שאני אשאר. כאילו, מבחינתו, הוא מאוד שמח שהיא עם הפוליטיקה, והיא המשפיעה, והיא המשנה, ואני רואה שזה מעניין אותו. ככה שיש בהחלט סיכוי שהוא ירצה. אז אני אגיד לו שאם זה מה שהוא רוצה, אז קדימה, אני אעזור לו. אני חושבת שילדים צריכים, בכלל, שאנשים צריכים לעשות את מה שהם רוצים, ומה שהם עושים אותו טוב. אתה יודע, גם על עצמי, אני הלכתי ללמוד הנדסת חשמל ומדעי המחשב. נכון. והייתי מהנדסת בינונית, ולא אהבתי את זה. הלכתי ללמוד, סבלתי באוניברסיטה, ידעתי שאני לומדת משהו שלא מתאים לי, והנה, אני אומרת לך פה, הייתי מהנדסת בינונית. יש מהנדסים טובים ממני. אז צריך לעשות, כשעושים את מה שאוהבים ומה שמתאים לך, אז אתה עושה את זה הכי טוב שאתה יכול. איילת, באמת היה לי כיף. אני חושב העניין הזה של הערכים שאת מביאה לשולחן, ואת מייצגת, גם את הקהילה שלך, ואת הסביבה, ואת הדברים שאת עומדת ומאמינה בהם, זה בתור ציבור, אני חושב שזה מה שאנחנו צריכים לדרוש מהנבחרי הציבור שלנו. אני כמעט מדבר על זה בכל פודקאסט שלי, על מה הנבחרי הציבור שלנו צריכים לעשות ומה אנחנו צריכים לדרוש מהם. וזה השיח הזה, והאידיאולוגיה של המשפחה, והערכים שאנחנו מאמינים כחברה. ואני גאה לעקוב אחר כך מרחוק, ואני מקווה שיום אחד שתהיי ראשת ממשלה שלנו פה במדינה, גם תבואי להתארח את זה מהפודקאסט, אז תודה רבה. בכיף, היה נחמד מאוד. אז עד כאן, הפרק שלנו עם איילת שקד, באמת, אידיאולוגיה, ערכים, דברים שאנחנו מאמינים בהם כחברה, כיף לשמוע ממנה, כיף לדבר ולשמוע את הצד שלה, נתראה בפרק הבא.